יאללה, יש לך שמש? נראה לי, תביא להם את הסלוטייפ, נדביק לו את השמש ואת הסטטוסקופ. אין בעיה, תרגיש שחושבת את מתופפת? איזה כיף, איזה כביר לתופף ולשיר. בים, בם, בם, תירס חם. תעשה לתום ירוק כתופים. כל הכבוד, ליבי. אוי, נפל כל הצלחות. יאללה, אולי כדאי שתתרחק שלא תיפגע מהמקלות של ליבי מתופפת. הופה. טוב. הנה, עושה לנו הופעה. נכון, אני מתופפת לטוב, כמו אופיר בסיפור של תירס חם, נכון? טוב מאוד, ליבי. צ'ליקו! אוי, אתה מתוק. שירי מלחמה. כן.